רבקה ניר, יושב ראש אגודת הסופרים. דליס, יושבת ראש הוועדה לקבלת חברים. נמצא איתנו גם חבר הוועד דוד ברבי. ערב טוב לחברים החדשים, סופרים ומשוררים שהתקבלו לאגודת הסופרים. אנחנו מברכים כל אחד ואחת מכם שהצטרפו לשורותינו. בחרנו בכם בקפידה מתוך רשימה גדולה מאוד של חברים, של סופרים ומשוררים שפנו בבקשה להתקבל. וכשאנחנו נקרא אודותכם, אז תוכלו לראות באמת את הסיבה שכל אחד ואחד מכם נבחר, אבל בעיקר בגלל היצירה הספרותית שלכם. מרבית החברים שנמצאים כאן הם מתוך החברים שהתקבלו ב-14 ביוני, שזה היה הוועדה האחרונה. ישנם כאן כמה חברים שהתקבלו בפברואר, ובגלל הקורונה אנחנו לא עשינו להם טקס אז, ואחדים מהם נענו לפנייה שלנו והגיעו הערב. אנחנו נפתח בקטע אומנותי. אני מזמינה את השחקן שמעון מימרן, שהוא יקרא לנו שני קטעים מתוך חנוך לוין. בבקשה. אוקיי, אני אעשה שני קטעים מתוך חנוך לוין. נתחיל בסדר, אתה מסכים? מעולה. אז נתחיל בהתחלה, בראשית. בדיוק. בואי תצטרפי. בראשית, ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, ויאמר אלוהים, יהי אור ויהי חושך. ויקום אלוהים ביום השני, ויאמר, יהי אור ויהי חושך. ויקום אלוהים ביום השלישי, ויאמר, פעם שלישית ואחרונה, יהי אור ויהי חושך. וישתוק אלוהים ביום הרביעי וביום החמישי. ויקום אלוהים ביום השישי, ויצעק צעקה גדולה, או שאני אלוהים, או שאני לא אלוהים, יהי אור לעזאזל. וידלק אור קטן בחלון אחד הבתים, ואיש בפיג'מה מציץ החוצה ושואל, מי זה פה צועק שהוא אלוהים ב-12 בלילה? הקטע הבא, תמיד טוב להתחיל בבראשית, הקטע הבא מתוך הילד חולם, מחזה של חנוך לוין, מחזה אלמותי של חנוך לוין שנקרא הילד חולם. המחזה מספר על אימא וילד שנקראים מביתם, אבא נרצח לנגד עיניהם, מאוד משעשע, והם צריכים לעזוב את המקום, הם עולים על אונייה, אין להם כסף, אז האם נאלצת לשלם בגופה את מחיר הכרטיס. כשהילד פונה לקרוא לה, אחד הנוסעים מלטף את ראשו ואומר לו, אמך שקועה כעת במלאכה המפרכת של הצלת חייך, יבוא יום ותבין. יש רגעים שהלב שואל, אבל הפה מוטב לו שישיר. הנה נרדם. יצא להפסקה בטרגדיה הקטנה שלו, לשאוף אוויר למהלומה הבאה. קסם השינה. אדם ישן הוא ילד. וילד ישן הוא תמצית הילדות. כל יפי העולם, כל רגשותיו, כל טעמו וניחוחו, מתמצים בילד ישן. אך ילדים, נולדתם לשבור לנו את הלב. אנשים קטנים שכמותכם, גמדים מצחיקים עם תחפושות משונות, סהרוריים, תמימים, שואלי שאלות מטורפות, שוברי צלחות, מרטיבי מכנסיים, קופים, קופצים ורצים, קמים ונופלים, גונבי ממתקים ללא גבול וקץ. נולדתם לפרוט על מיתרינו הכי כמוסים. נולדתם שלא נוכל לעמוד בפניכם. נולדתם פשוט לשבור לנו את הלב. תודה רבה. תודה. זו שנת המאה לייסוד אגודת הסופרים העברים. והשנה קיימנו כמה וכמה אירועים לציין את המעמד החשוב הזה. ואני מזמינה את צבי כניר, יושב ראש האגודה, לשאת דברים. תודה
שמצלמים, שלא יהיה לנו איזשהו... ערב טוב, ערב שמח, ערב חגיגי. חבריי לוועד, לוועד האגודה, דוד ברבי ודליס, שיושבת ראש ועדת קבלת חברים חדשים, נירה טובן, מנכ"לית האגודה, חברי לשדות הקרב הפוליטיים הוותיק, חבר הכנסת בדימוס מיקי איתן, פרופסור קרין נהון, חברים חדשים, משפחות, אני שמח על הפגישה בינינו. אני מצטער שקצת איחרתי ולא היה לי זמן לעשות מה שקרוי מינגלינג כדי להכיר אתכם, אבל אני מניח שבמהלך התקופה שאתם חברים אנחנו נכיר אחד את השני בצורה יותר טובה. כמו שאמרה נירה, השנה היא השנה המאה לייסוד אגודת הסופרים העברים. עוד לא הייתה מדינת ישראל כמובן, התוספת מדינת ישראל הוספה יותר מאוחר על ידי קודמי. בין המייסדים שמות שהיום הם בעצם שמות של רחובות, סוקולוב, אחד העם, צ'ניחובסקי, ביאליק הצטרף יותר מאוחר, קאבק ועוד אחרים שכבר לא כל כך קוראים את היצירות שלהם, אולי בבית ספר מדי פעם מאלצים אותם לקרוא, או באוניברסיטה הם הולכים ללמוד ספרות, אבל הם בעצם אלה שהתוו את הדרך של הספרות העברית החדשה לדורותיה. הם בעצם ממשיכים את התפיסה שאני חוזר עליה שוב ושוב, שללא הספרות לא הייתה ציונות. כי עוד לפני שקמה הציונות כבר היו כותבים, סופרים, משוררים בעברית. ואני רואה בתפקידי ובתפקיד החברים שנמצאים איתי ובתפקידכם לא רק איזושהי קבלה לאיזושהי מסגרת של כותבים, סופרים, משוררים, מחזאים, אלא חלק מהשליחות אשר לקחתם על עצמכם, אולי אפילו באופן בלתי מודע. השליחות להפיץ ולהנגיש את הספרות העברית על כל סוגותיה וסוגיה במדינת ישראל. ולא רק במדינת ישראל, כי תקופת הזום, ותכף אני אספר לכם, הרחיבה את הפעילות שלנו גם מעבר לגבולות מדינת ישראל. זה לא סוד שעקב תפיסות מעוותות של משרד החינוך, אולי גם של בכלל מה שרווח במדינת ישראל, שהולך ומצטמצם כל הנושא של לימודי הספרות. אני יכול לעקוב, אני עושה השוואה בין את התקופה שאני למדתי לבין התקופה שהבנות שלי למדו לבין התקופה שהנכדות שלי למדות. אני גם היום יותר פעיל בתחום הזה בכל מיני ארגונים שמנסים לקדם את הספרות, כולל ארגוני בתי הספר התיכוניים. אני עצמי לימדתי בהתנדבות שנה ספרות בגימנסיה הרצליה בתל אביב לפני כמה שנים, וראיתי עד כמה הולכת ומדלדלת הוראת הספרות, עד כמה יש קשיים למורים, ועד כמה מוטל עלינו כסופרים ומשוררים וכאגודת הסופרים לנסות ולמלא את אותם חללים ופערים שישנם בספרות העברית. כמובן שהשפה משתנה והספרות משתנה ויש ז'אנרים חדשים ויש היום נושאים דיגיטליים. אנחנו דרך אגב שינינו את הקנון האגודה ההיסטורי, ואנחנו גם מקבלים סופרים שבעצם הוציאו רק ספרים דיגיטליים. נכון קרין? זה חשוב לקרין, כי אני יודע שהיא בתחום הזה. זה קצת, יש לנו קצת קשיים בוועדת קבלת חברים, ודליס תוכל לספר איך לבחון את הדברים, כי התקנון ההיסטורי שאני אומר שזכות הכניסה או הצעד הראשון זה חיבור של שני ספרים לפחות או שני יצירות, ולך תנתח מה זה ספר ומה זה לא ספר. בכלל המושג ספר הוא מושג שלצערי הרב גם הוא הולך ומתכווץ. אני רוצה להזכיר לעצמנו שאנחנו השפה היחידה נדמה לי בעולם, לפחות מאלה שאני מכיר, שהמושג ספר כלול בגוף של המוסד החינוכי שלו. אצלנו המוסד החינוכי זה בית ספר. באותם שפות, תסלחו לי, אירופאיות שאני מכיר, זה הכל נובע מהמילה אסכולה, אם זה באנגלית סקול ושול בגרמנית, ואתם יודעים מה, אפילו בהונגרית שאני מדבר עם אישקולה. זאת אומרת, כולם, המושג הזה נובע מהמיתולוג, מהיוונית, מהפילוסופיה היוונית של אסכולה. רק אצלנו
חיברו, גם בערבית זה מדרסה, שהם לימוד. אצלנו חיברו את הספר למושג של מערכת החינוך, של בית ספר. ואנחנו, כאגודת הסופרים, נאבקים קשות מאוד, שהמושג הזה לא יהיה רק איזשהו משהו מיתוגי, בית ספר בסדר, אלא שבית ספר יהיה באמת בית הספר. עכשיו אני יודע ואני פעיל עכשיו מאוד במערכת החינוך, ואנחנו נעשה בשנים הקרובות פעילויות יותר רבות במערכת החינוך יחד עם אגודת הסופרים, ואני יודע שגם הבעיה היא לא רק בתי הספר, הבעיה היא גם החברה, הבעיה היא הטלוויזיה, הבעיה גם הבית. אני חייב לומר למען האמת, עד לא מכבר להביא ספר במתנה זה היה דבר מאוד נפוץ. היום כשאני מוזמן לאיזשהו מקום אני חושב להביא ספר במתנה, מה, איך הסתכלו עליי? פעם הסלונים של ההורים שלנו, גם כשגרנו בחדר וחצי, היו מרופדי ספרים. הייתה גאווה למי יש יותר ספרים. והספרים האלה יצאו מהסלון ועברו אחר כך לחדרי ספרייה, וגם בחדרי ספרייה עכשיו לחדרי שינה, ועכשיו אני כבר לא יודע לאן הם הולכים. זאת אומרת, גם ההקרנה שיש בבית, גם הסמל של הבית בנושא הזה של ספרות וקריאת ספרות, מאוד מאוד פחתה, והתפקידים והמשימות שלנו כאגודת הסופרים הרבה יותר ויותר קשים. אז נכון שאנחנו, יש לנו פה איזשהו מקום להתכנס בו, שאנחנו צריך בחודשים הקרובים אולי לצאת ממנו, כי הבניין הזה הוא גם כן בשנות ה-50 והוא לשימור והולכים לבנות פה, אבל זה, הבית הזה הוא הבית שלכם לכל מיני מפגשים, לכל מיני אירועים, אבל בעיקר, ופה אני פשוט מבקש מכם, לא לחשוב רק על זה שאתם מוזמנים פה ושם לקרוא שיר או להשתתף באיזשהו אירוע, שזה חשוב בפני עצמו. החשוב ביותר מבחינתי זה כלפי חוץ. להגיע למה שיותר ציבור, בעיקר ציבור יותר צעיר. להנגיש את הספרות יותר ויותר, להנגיש את היצירות שלכם, כי הרי אין ערך ליצירות שלכם אם הן לא מונגשות החוצה, אם לא דנים בהן בחוץ, אם אתם לא מציגים אותן בחוץ, אתם לא נפגשים עם ציבור. ואנחנו לא יכולים את כל אחד מכם, כל אחד מכם יש לו גרעין מסוים של חברים, לכל אחד מכם יש איזשהו מקום שהוא גר בו, איזשהו יישוב שהוא פעיל בו. תנצלו את היתרונות שלכם, את הידע שלכם, כדי שגם הספרות תגיע לשם, לאותם מקומות דרככם, ותקבלו מאיתנו את הגיבוי המרכזי והאפשרי בנסיבות שאנחנו חיים בהם. אנחנו בעצם מתפקדים במידה רבה מהקצוות של מוסדים, של משרד התרבות, כי דמי החבר שחברים משלמים הוא בערך 3% מהתקציב של האגודה, ואנחנו נאלצים לקחת כספים מהגורן ומהיקב, ואתם מוזמנים גם לבקר בבניין פה, אתם מוזמנים לבקר במכון גנזים שנמצא בבית אריאלה, גם כן לא בבית שלנו אלא בבית אריאלה, זה מכון שעוצר בתוכו קרוב ל-850 עזבונות וכתבי יד של גדולי הסופרים והמשוררים בהיסטוריה שלנו, מקום מדהים. אני מציע לכם לבקר שם, קצת לראות, קצת להריח, קצת למשש, כתבי יד ישנים, קצת להיכנס לרוחם של צ'רניחובסקי ולאה גולדברג ויונה וולך וכל החברים האחרים, ואנחנו נשמח לכל עזרה ולכל תמיכה מצד אחד, ומצד שני אנחנו מוכנים לכל יוזמה שאנחנו נוכל לתת ליד כדי להשתלב בכל מקום שאתם רוצים. אני רואה פה ושם כמה חברים שראיתי אותם במטולה, אבי נדמה לי, נכון? אז אתה כבר יודע לאיפה אנחנו כל פעם מנסים להכניס את האצבעות שלנו, אבל הרבה תלוי בכם, ואם תסתפקו רק בזה שבאתם, קיבלתם תעודה והלכתם, אז בעצם, אז אולי אתם מרגישים טוב, אבל אתם לא מממשים את הייעוד שלכם. אז ערב טוב לכם ובהצלחה לכולנו. תודה רבה. תודה צביקה, ואני מזמינה את דליס, יושבת ראש הוועדה לקבלת חברים. ערב טוב לכם. אני חברה ותיקה באגודת הסופרים, ואני מצאתי פה בית, ממש בית, לפעילות, לערבים ספרותיים, לפגישה עם חברים, להיכרות עם משוררים, סופרים, הרבה מאוד שנים, עוד כשהבניין הזה היה, כשבמקום הזה הייתה מסעדה,
ואני מציעה לכם באמת, כמו שצביקה אמר, לקחת חלק באירועים, להציע אירועים. החומרים שלכם הגיעו אלינו לוועדה לקבלת חברים. אנחנו הוועדה שממליצה לקבל חברים. ההמלצות שלנו עוברות לוועד, לוועד המנהל של אגודת הסופרים. בוועד מצביעים, וזאת ההצבעה הסופית. אנחנו רק ממליצים. אז אנחנו המלצנו עליכם, וכמו שצביקה אמר, יש לנו פה מוסדות, יש את גנזים, ויש את מוזניים, העיתון של האגודה, ויש את האירועים, ויש כל מיני אירועים מחוץ למקום הזה. השבוע שעבר, היינו ברמת גן, בבית ביאליק, ויש עוד אירועים בכל מיני מקומות, אז באמת תקחו חלק. אני רוצה להמשיך את הקו הזה של ראייה לאחור. אני הבאתי פה ספר של אלכסנדר פן. בספר הזה לאלכסנדר פן היה מדור קבוע, טור בעיתון דבר, שנקרא הטור האדום, שירי העת והעיתון. הוא כתב על ענייני ספרות וגם על ענייני השעה, ואני מצאתי פה משהו שאולי יעניין אתכם. הוא מדבר על גאולה ספרותית, ככה נקרא הכותרת של השיר, ספק שיר, ספק כתוב בחרוזים. אני רוצה לקרוא לפניכם את גאולה ספרותית משנת 1932, והוא מדבר על כתבי העת של אז, כתובים ומוזניים, שני כתבי עת, אחד מהם ערך חלקית שלונסקי. התקופה היא תקופה של פורים, לכן הוא מכניס כמה אלמנטים של חג הפורים, אבל תראו מה הוא מדבר. הוא מדבר על אותו דבר שאנחנו בעצם מרגישים היום, על כתבי עת, יש להם שימוש או אין להם שימוש, צריך אותם או לא צריך אותם, מה זו ספרות. תמיד כתבי עת היה להם בעיות של תקציב. אז הוא כאן ממש מדבר על נחיצות העיתונים האלה. אז אני אקרא את מה שהוא כתב ב-1932. אתה, מלשון עכשיו, אתה אמן. ומי ניבא מראש? קרה הנס מתחת לשמיים. זה הטיפש, אחשוורוש, קבר את כתובים ומוזניים. כתבי העת, כן. יותר אין טעם עוד בשבועונים, מחלת האגודות הכרונית. כי הוא יצר להמונים ספרות קלה ופורימונית. חובב ספרות, עבור נא את העיר, על כל גדר, בכל פינה נידחת, יזיף בזמון, יתריע שיר, סיפור נובלה מבדחת. משמאל לימין תשקיף על פני לוחות, בדילוגים ובשיטה אקסטרנית, וספוג מפי המודעות את ספרותנו המודרנית. דילגתי קצת, אתה בישרת גאולה על השלדים לספרותנו. אז אני רוצה לומר לאלכסנדר פן, הספרות ישנה, מוזניים, הוא כתב עת מאוד מאוד פעיל, ואנחנו פה. תודה רבה. אני אציג את החברים ואני אקרא להם. החברים שהתקבלו בפברואר קיבלו את התעודות לבתיהם, ואם יש מישהו שלא קיבל אנחנו נדאג להשלים לו. החברים שהתקבלו ביוני יקבלו את התעודה כאן. כל אחד יעלה כי אנחנו רוצים להכיר אתכם. ורדה בבקשה. ורדה ברגר. ורדה ברגר היא ציירת ומשוררת, אומנית חברתית אקולוגית, פעילה בציורי הבוי. ורדה, אני מבקש כל מי שקוראים לו שיעלה. כן, מבקשים שיעלה, כי אנחנו רוצים להכיר, זה העניין של ההיכרות. אומנית חברתית אקולוגית, פעילה בציוריה ובשיריה הנוקבים, היא מנציחה את היופי של החי והצומח ומפזרת בדרכה שלה נורות אזהרה לסכנות האורבות להם ולכדור הארץ. בשנים האחרונות עסקה בנושא הפליטים, אפליה ורצח נשים. ספרה השלישית, הארץ המובטחת, בעריכת אמיר אור, עומד לצאת לאור בקרוב. יצירתיה פורצות הדרך בטכניקה ובמשמעות המלווה אותם, זיכו אותה בפרסים מכובדים בביינאלי בתוסקנה, באיזמיר, בלונדון, בניו יורק וביפן.
בקיוטו זכתה בפרס היוקרתי 2015 על קידום השלום באמצעות האמנות. בוגרת הטכניון ואוניברסיטת תל אביב, MSc בכימיה מדעים, ולאורך כל השנים השתלמה בציור וכתיבה. זה הוא שאמרתי שהיא התקבלה והם קיבלו את התעודות לבתם, כאן אנחנו רק מכירים אותם. לא, כי את לא קיבלת לביתך, אז אנחנו נדאג לשלוח לך. תודה רבה. אוקיי, אז אני מציעה לכם לראות, לחפש את היצירות שלה באינטרנט, שיש להן תביעת מאוד ברורה על האג'נדה שלה. חיים גרינפלד נמצא כאן? אוקיי, בבקשה. לא, כי הוא התקבל, אתה קיבלת תעודות, את התעודה הביתה, כן הוא קיבל. מקדיש חייו לכתיבה. כתב את מרבית החוברות, התוכניות והעלונים, החל מבית הספר היסודי, דרך הישיבה התיכונית, הטירונות, ברעין הנחל ובגדוד הצנחנים המוצנח. במקביל לעבודתו במוסד בנקאי גדול במשך 35 שנים, עבד כעיתונאי פרילנס בעיתון מעריב במשך כשני עשורים. כתב שלושה ספרים, שניים מהם קשורים למחלתו של בנו היקר אור, זיכרונו לברכה, אותו ליווה במחלתו שנים ארוכות בארץ ובניו יורק. ערב טוב חיים, אני רק יודעת להגיד לך כשדוד גרוסמן קיבל אצלנו את פרס ברנר, הוא אמר, אני בר מזל מפני שלפחות יכולתי לתת לזה מילים. אני, יש במילים נחמה. אני לא יודעת איך אנשים מסתדרים עם טרגדיות בלי היכולת לכתוב את זה. כן. אוקיי. אז תודה לך שהצטרפת ולכבוד לנו להכיר אותך. טובה נווה, משוררת, סופרת, מתרגמת ועורכת, מפיקה אירועי תרבות ברעננה, שופטת מקומית בתחרות השיר והסיפור הקצר של הליקון, מורה ומדריכת מורים לאנגלית, מדריכה ארצית להנחלת הלשון לעולים, כתבה את אצבעות ירח ומעבר לקו הגמר, תרגמה ליידיש את מעבר לקו הגמר, מטוטלת הזמן, סיפורים קצרים בעריכתה. תודה לך כבר על הנוכחות שלך והאירועים. את קיבלת את התעודה הביתה? מצוין, אוקיי. אז זו טובה נווה והיא מסייעת לנו. תודה טובה. תודה על הכל. אוקיי. על כל השפע הספרותי והתרגום לעבודת הסופרים. אוקיי. שרית פליי נמצאת פה? בבקשה. אוקיי. שרית, קיבלת ביתה את זה? לא, אז אנחנו נדע גם לך לשלוח. שרית פליין, משוררת וסופרת, בעלת תואר ראשון בחינוך, כתבה את הרומן נטע זר ואת ספר השירה לב יחף. בעשור האחרון היא בעלת האתר הספרותי אוצר מילים, בו היא כותבת ביקורות ספרותיות על ספרי פרוזה ושירה. כמו כן היא מקיימת בביתה ערבי סלון ספרותי המהווה בית חם לסופרים ומשוררים ולאוהבי הקריאה. איפה את גרה בארץ? נס ציונה. אוקיי, אז נעים להכיר אותך ואני מקווה שנראה אותך כאן המשך האירועים. אבי לוי, נשוי ואב גאה לארבעה ילדים, נולד ביפו, גדל והתחנך בבת-ים, והיום הוא חי ויוצר שנים רבות ברמת גן. מהנדס תקשורת סיב אופטית במחקר ופיתוח בחברת הייטק. התחיל לכתוב שירה עוד בתיכון. חזר אליה לפני כארבע שנים והשתתף במספר סדנאות כתיבה. במקביל התחיל לפרסם את שיריו ברשתות החברתיות ולהשתתף בערבי הקראת שירה. הוציא לאור שני ספרי שירה, אל תשובי לבלי שיר וצלי מבין הרגליים, שניהם בעריכת המשורר יואב גלבוע. אנחנו מצפים לראות אותך פעיל בפעילויות. אז תודה, הגיע? כן. מצוין, אוקיי. ערב טוב, תודה לך. יש לי בקשה, תשתדלו להישאר גם אחרי הטקס. בשמונה וחצי אנחנו מקיימים פה אירוע על שיר, שירה של המשורר נלי זקס, דוקטור מיטל נדלר, המתרגמת דינה פון שוורצפליק ואני, אז אני אשמח אם תישארו.
ערבים נוספים שמתוכננים בערב תשעה באב, שזה יוצא ב-17 ביולי, אנחנו נקיים אירוע זום שתנחה אותו פרופסור רחל אליאור, שהיא באמת דמות שכדאי להשתתף בערבים שלה. ערב שיהיה כאן בהנחיית דליס, ערב ט"ו באב, קריאת שירים, ואנחנו נעשה את זה ביום חמישי ה-22 ביולי, ותעקבו אחרי הפרסומים שלנו. אני מבקשת, אם מישהו מכם לא מקבל פרסומים של מערכת הדיבור, ליצור קשר עם המשרד ואנחנו נדאג לכך. מיקי הראל נמצאת? אוקיי. ילידת קיבוץ אלונים, גדלה בקריית טבעון, חיה ופועלת בהרצליה מ-1980, אומנית בינתחומית, כותבת, מציירת ומנחה סדנאות. ספרה השני, לדוג ירח, ראה אור בפברואר 2021. ספרה הראשון, נקרא ענן לאלפי כבשים, יצא ב-2018. בוגרת עיצוב פנים בטכניון, לימודי אומנות במדרשה, לימודי אומנות בפנסילבניה, שיריה שותפו בכתבי עת, נתיבים ועוד. תערוכות יחיד בבית האומנים בתל אביב ובירושלים ובגלריות נוספות, תערוכות קבוצתיות רבות בארץ ובחול. ערב טוב. ברוכה תהיה. תודה לך. את גרה בהרצליה? אני גרה בהרצליה. כי יש פעילות גם של סופרים, מטעם אגודת הסופרים בהרצליה, נילי דגן ואורה עשאל וכולי. אוקיי, נשמח. יהודית סלומון נמצאת? פסיכולוגית חינוכית בכירה, בעלת תואר שני MA בפסיכולוגיה, וכן מטפלת משפחתית מוסמכת, ירושלמית, נשואה, אם לשלוש בנות וסבתא לשמונה נכדים. מרבה לטייל בנופי הארץ, סוללת אופקים חדשים בתחומי הפילוסופיה והאומנות, הכתובה והחזותית. שיריה התפרסמו בשני ספרי שירה ובכמה אנתולוגיות שירי משוררים. כמה מהם הולחנו ושולבו בתקליטורי שירי משוררים. בבקשה. תודה רבה. תודה לך. תודה. דוד בן אשר נולד וגדל בעין שמר. ספורטאי מצטיין בנבחרת ישראל בכדורעף, בוגר וינגייט, מורה לחינוך גופני. בצה"ל ראש מחלקת כושר קרבי בדרגת אלוף מילואים. שליחות ציונית בניו ג'רסי, תואר BA בספרות ו-MA בחינוך באוניברסיטת תל אביב. 6 ספרי שירים, ספר מקצועי בארצות הברית, 3 תקליטורים, 35 שירים מולחנים, עיתונאי במקומונים, ביטאונים ובמעריב. 3 ילדים, 5 נכדים. יש תעודה בשבילו. בבקשה. מאיה סביר, תודה, כן. מאיה סביר נמצאת? רק, כן, הוא היה כמה שנים לפניך. מאיה סביר נמצאת? יכול להיות שלא הצליחה להגיע. נעמי לבנון קשת? BA במדעי הרוח עם התמקדות בספרות עברית, 44 שנים עיתונאית, מהן 27 בעיתון לאישה, כותבת ספרי ביוגרפיה לאנשים ומקומות, כ-25 ספרים כאלה יצאו לאור, עורכת ספרים, כותבת שירה ומפרסמת מעל במות ספרותיות שונות, ספר ילדים שניים אנשיים ב-1978, ב-2016 ספר שירה הרווח שבין המילים, ובנוסף כותבת בירחון גבעתיים פלוס סבתא עסוקה ל-11 נכדים. כן, אוקיי, מרשים ביותר. הספר שכתבת, ילדים שניים אנשיים, האם את מסכימה לתיאור של חנוך לוין, את האנשים הקטנים? לגמרי, אבל אז עוד לא ידעתי. אוקיי, אוקיי, אז תודה לך שהצטרפת לשירותינו, וחבל שהתמעמד כל כך הרבה שנים. אבל תודה שהגעת. כן, זה רעיון טוב. דליס, אני מציעה שאת... לא, לא,
אין לנו ביטוח. את התעודות, כן, זה הכי טוב. יש לי יותר מדי. אירן דן. משוררת ישראלית, ילידת ביירות, עלתה ארצה בגיל 8, נשואה ואם לי 3, בעלה תואר ראשון בפילוסופיה כללית ושפה וספרות צרפתית מאוניברסיטת תל אביב, ובעלה תואר שני בספרות ופילוסופיה צרפתית מאוניברסיטת חיפה. בבגרותה חייתה ביפן, שם למדה ועסקה בכדרות יפנית ולימדה צרפתית. שני ספריה, מספר הסיפורים ושירת הנדודים, מהווים רישום מסע. שירתה היא שירת שורשים והגירה, נדודים וכמיהה, המחברת בין קולות וניחוחות מזרח ומערב. ערב טוב, איזה? ערב טוב. וואו, את צעירה. לא, אני לא צעירה. אני ילידת 1960. אוקיי, את צעירה. אני צעירה, אוקיי. והיית בביירות הזה? אני נולדתי בביירות. ואת זוכרת? עליתי לארץ בגיל 8. אני זוכרת מעט, מה שאני לא זוכרת, אני ממציאה. על זה הספרים. ואני אשמח לקרוא שיר שהוא בהמשך לתודה רבה, שהוא בהמשך לדבריו של יו"ר האגודה. שיר קצר על הלבטים ותהליכי הכתיבה. שם השיר, השירה שלך. בינינו, איך לומר, השירה שלך לא פותרת סכסוכים אזוריים. השירה שלך אינה מונעת מלחמות, לא משיבה פליטים לאדמתם. השירה שלך אינה מאכילה ילדים רעבים, לא מסתירה בטן נפוחה מרעב. אין לה פנים. מעולם לא היו בה מילים, לשונה מבוקעת, מתקשה, דלה, עומדת מרכינה ראשה תחת גשם שחור. קלה שנתקדשה באהבה, בזיכרון איש ואישה. עם בת לא ידע. קראתי בך את הזמן שעמד. צעקתי אלייך כאל תוככי באר יבשה. אחר כך שקעה השמש. תודה רבה. טוב, אתם כולכם צעירים, בלי קשר לשנה בה נולדתם, בסדר. זהבה חן נמצאת? זהבה חן ניהלה מרכז מנהיגות במכון לאיכות השלטון, עוסקת שנים רבות בחינוך לדמוקרטיה, בהובלת יוזמות אזרחיות ובפיתוח תכנים חדשניים בתחומים של אתיקה ואיכות שלטון וחיים משותפים, מגדר ומנהיגות. כיום מתמקדת במחקר גניאולוגי, היסטורי ותרבותי אודות מגורשי ואנוסי ספרד ופורטוגל וקהילות הלדינו בעולם. על בסיס מחקריה כותבת את סיפוריה וספריה במטרה להעלות בקדמת הבמה את הנשים שהודרו מן הסיפור ההיסטורי. ערב טוב, תודה. תרפת אלינו. נעים להכיר אותך. מה? נירה תובל. נעים להכיר. עדי מילשטיין. עדי מילשטיין היא אשת חינוך ששימשה מורה, מנהלת ומפקחת על בתי ספר במחוז המרכז. כתבה והוציאה עד כה שני ספרים, רומנים היסטוריים והוצאות מוכרות. בדים ויצרים בעיר הלבנה ושחר עולה בהרי אורל. המשוררת והסופרת חווה פנחס כהן כתבה בהמלצתה, אין ספק שמדובר ביוצרת סקרנית ומוכשרת שלספריה יש ערך ספרותי רב וערך חברתי ותרבותי לחברה הישראלית. אנחנו מקווים שאת מתגעגעת קצת לניהול ולפיקוח ותעזרי לנו קצת. אני חשבתי שכן. תרתמי לסייע לנו. הייתי מאוד שמחה לעשות את זה. אז אלו הנכדות שלי, הבאתי 4 נכדות, יש לי 7 נכדות. יפה. ויקטוריה ביבי נמצאת? כן, כן. ויקטוריה ביבי משוררת וסופרת לילדים. בגיל 15 התחילה לכתוב שירה. מאוחר יותר גילתה את האהבה לכתיבה. הוציאה לאור שני ספרי ילדים, העץ שלא רצה להסתפר, בואו נבשל שלום. בקרוב עתיד לצאת לאור ספרה השלישית בהוצאת צמרת הנקרא כף היד הגדולה ביותר.
אימא לאל דמה. אלדמה. אלדמה, מאיר וסגי. סבתא לאגם, רוני ועידן. ערב טוב. נעים להכיר אותך. שלום, אשבל נמצא? כן. אוקיי, בבקשה, שלום אשבל. אוקיי. בוגר המדרשה, מה שמך אדוני? מה שמך אדוני? בבקשה, בוא תעלה ותקבל את התעודה שלו. אתה בנו? כן. אז תמסור לאביך בריאות מאיתנו. בוגר המדרשה למורים מנהלל, בוגר האוניברסיטה העברית במקרא ובספרות עברית, עבד בהוראת בבתי ספר תיכוניים בחדרה, התקבל למנהל אגף החינוך בעיריית חדרה, פרש והתמסר לכתיבה, ספריו בין חוכים, מעיין הפלא, צלילה לחור הכחול ואליכין שלי, סיפורו של מקום. נסור לאביך את יכולנו. תודה רבה, תודה לכם. דוקטור ניקולה יוזגוף אורבך. יליד 1984, משורר, עורך, מבקר ספרות, חוקר דמוגרפיה, גיאוגרפיה וספרות, עמית מחקר במוסד הרצל לחקר הציונות שבאוניברסיטת חיפה, ומרצה במכללה האקדמית צפת, מתגורר בתל אביב, ובמכללה, אתה לא מתגורר, אבל מרצה גם במכללה לחברה ואומנויות בנתניה. תודה רבה לך. איפה חתול? נעים להכיר אותך, אנחנו את הפנים מוכרות באירועי הזום השונים ובפעילויות שעשינו. כן, אוקיי. כך חלק בפעילות פה מכל דבר. כן. גילה אביטל, נמצאת? נילי ירד? לא נילה מלאה. נילי ירד הגיעה? אוקיי, וגילה אביטל? נילי ירד הייתה נשיאת, או ידעי נשיאת, כן, הייתה נשיאת בית הדין הארצי לעבודה, והיא יושבת ראש עמותת שקיפות בינלאומית, ואני מצטערת שהיא לא איתנו היום. גילה אביטל, אני רואה גם, מצטערת שהיא לא הגיעה. אני עוברת לחברה הבאה שהתקבלה, וזו אלמז זרו. כן. אלמז כבר הייתה כמה וכמה פעילויות וערבים כאן. היא חברת מועצת העיר לוד, משפטנית, אשת תקשורת לשעבר, משוררת וסופרת. חיברה את הספרים כפוקן, הימים הנוראים, וגיבורות בעל כורחן. הייתה עוזרת פרלמנטרית של השר לשעבר מיקי איתן, בת להורים אסירי ציון. ניהלה את פרויקט איסוף ההנצחת שמות יהודי אתיופיה שנספו בדרכם לישראל במסגרת ההסתדרות הציונית. יושבת ראש עמותת חלוצי ציון, פועלת להנצחת דמויותיהם של הגיבורים מקרב הקהילה האתיופית. אקטיביסטית, מרצה וחוקרת תרבות והיסטוריה של יהודי אתיופיה. חלפו שנתיים מאז שאת היית פה על הבמה בערב שצביקה ניר יזם. צעקת אחים. כן, צעקת אחים. ואין לי אלא להצטער שאת בשנתיים האלה עדיין לא היית חברה, ולהיות, לסמוך על זה שאת עכשיו. היא גם השתתפה בערב בזום שאני ערכתי, כן. על אלימות נגד נשים. נכון, אלימות כלפי נשים. תהליך הקבלה שלה היה בצל האירועים בלוד. אז היו השיחות הטלפוניות וכולי, את זוכרת שאת אמרת לי, הבנות שלי נמצאות בבית ואני חרדה להן, ואנחנו מקדמים אותך באהבה. בבקשה. ערב טוב. ראשית כל אני מאוד נרגשת להיות כאן הערב ולראות את מיקי איתן. איזה כבוד גדול, איש ערכי, איש עם מוסר, איש עם מידות גדולות. ולאורך כל התחנות בחיים שלי אני מנסה לאמץ מעט מהדרכים שלו, וכבוד גדול. זה זכות גדולה באמת להיות חברה באגודת הסופרים. והערב שהיה כאן לאור מחאת יוצאי אתיופיה, זעקת אחים, בזמנו אמרת צבי כניר שיש דרכים מתורבתות להביע מחאה, אז כתיבה זו גם דרך להביע מחאה. תודה רבה וזכות גדולה באמת. הבנתי לפי לחיצת היד
דוקטור דניאלה גורביץ', ערב טוב. דניאלה גם תחתום את הערב בדברים בשם חברים. אנתולוגית, חוקרת ומרצה בפקולטה למדעי הרוח באוניברסיטת בר אילן, משמשת כראש מחלקת הרב תחומי במדעי הרוח, ובנוסף הקימה והובילה את מערך קשרים בינלאומיים חטיבת אסיה של אוניברסיטת בר אילן במשך עשור. מכהנת כראש מרכז זנגור בפקולטה למדעי הרוח. במסגרתו בין היתר משמשת כעורכת ראשית של סדרת ספרי תרגום, פרשנויות ועיון בנושא ההיסטוריה של הרעיונות, על תמות שמשלבות ספרות ואקטואליה לגישור בין תרבותי. פרסמה מאמרים רבים ושלושה ספרים עד כה. ספרה האחרון, סיפורי מרי דה פרנס על אבירים, גבירות ואהבות אסורות, יצא השנה בהוצאת גרף אקדמי. מקדמת גם אותך בברכה. ודניאלה גורב, דוקטור דניאלה גורביץ', היא תישא דברים בשם החברים החדשים. לפנייך ישוע סובול ועוד רבים וטובים שהתקבלו. אני מבקשת מכולכם לשמור על קשר איתנו, עם המשרד, להגיע לאירועים, להראות את פניכם, לחגוג איתנו את הספרים החדשים שלכם. ודניאלה, בבקשה. ערב טוב. אני כל כך שמחה על הנאום שחיברתי בשם כולנו. כן. אם אולי יש כאן מישהו שלא קראנו בשמו? זה הייתי צריכה לוודא לפני, כי לפעמים מישהו מגיע שאומר שלא. תודה וסליחה. אז כפי שאמרתי, אני מאוד שמחה על הנאום שחיברתי בשם כולנו. אני לא הכרתי אתכם, אבל דיברתי בשם אנחנו. במיוחד אחרי ששמעתי את דבריה של אלמז ודבריה של המשוררת ילידת ביירות. אירן. אירן. בעיות זהות, יונה וולך. ציפור אחת שרה, אבל לא את השיר שלה. ציפור אחרת שרה מגרונה. זמרה זמר שונה. הציפור לא הכירה, לא ידעה שזה זמר אחר, מישהו אחר מדבר מגרונה. תמיד היא חשבה שזה היא. בהתחלה פחדה קצת. אחר כך גם זה לא. נעשתה לא אכפתית, קלה דעת ולא רצינית. כמה? כאילו שזה היא. עשתה עיניים לכל עובר ושב, בלי זהות לגמרי. אבל לא התקשרה לאף אחד, כי זה לא היה הקול שלה. קולה הופף לו ודיבר מגרון אחר, שגם הוא לא ידע. כי מי שהוא דיבר מגרונו שלו, גרון אחר, וגם לו לא היה אכפת. נעשה לא רציני, וקולו גם הוא התופף ודיבר מגרון אחר, וכך הלאה וכך הלאה, כל קול דיבר מכל גרון אחר, ואף אחד לא ידע מי הוא. שיר נוקב של יונה וולך, שבמשרד החינוך משום מה מתעקשים לקרוא לו ציפור, כאשר שמו הוא לגמרי בעיות זהות, והופיע בספרה אור פירי ב-1983, הערכה היא שהיא חיברה את השיר, לאחר שהיא שמעה את השיר, ציפור שנייה של נתן זך, הידוע ממנו ומוכר יותר בשם ראיתי ציפור רבת יופי, שהתפרסם בעם עובד ב-1966, כקובץ השירים תחת השם של הספר כל החלב והדבש. השיר של זך היה קונסנזוס והתקבל כך על כולם. הוא גם הולחן וביצעו אותו כל כך יפה, חווה אלברשטיין ונורית גלרון ושולי נתן ועוד זמרות נוספות. עורך ספר השירים שלה, של וולך, דרור גרין, טוען שהשיר שלה מבקש להסיר את הצביעות שבשירה העברית, השירה שהולכת בתלם, או מה שגרין כינה למחות כנגד הגמגום הראשי של זך. יונה וולך לא ידע להתבטא יפה ולג'נגל במילים כמו המשוררים המכוננים שלנו, אבל ידע היטב מה תפקידו של איש הרוח. אסור לו להיות צבוע, להעמיד פנים, לשאת מילים יפות מטעם, ומתוך אינטרס של שכר בצידו, וחלילה לו, אפילו לא לכתוב שירה יפה, רק כדי לקבל את אהבת העם. תפקידו של המשורר ושל הסופר, היא מתיחה בו, הוא לומר את האמת. גם אם דברי האמת אינם מלוטשים כדבעי או עם משקל ומצלול. ראיתי ציפור רבת יופי, כותב זך, הציפור ראתה אותי. ציפור רבת יופי כזאת לא אראה עוד עד יום מותי. אנחנו רואים פיוט, וולך זיהתה התרפסות וחיקוי. לתפיסתה, תפקידו של המשורר הוא לבעוט במוכר, למרוד, להציב אתגר חדש ולא להתעלף מהתפעמות. וולך לא הקדימה את זמנה בתרבות העולם, אבל בשלולית הזאת של ישראל הצעירה, היא הייתה כאב בטן. לא יורד בגרון.
אבל המשוררת המשוגעת צעקה את האמת. אומן חייב, אומן יוצר חייב להבין שהמתנה שקיבל מהמוזות או מהשכינה טומנת בחובה אחריות גדולה. וההיסטוריה מלמדת שהגדולים שבהם גם שילמו מחיר על האמת. גלות, כלא ואפילו הוצאה להורג. בעיית שלושת הגופים של יו צ'ין, שנות השפע של ג'אן גונג צ'ונג, האומן ומרגריטה של בולגקוב, דוקטור ז'יוואגו של פסטרנק, דון קישוט של סרוונטס, שיריו של אלן גינסבורג, והרשימה עוד ארוכה וארוכה. משוגעים על כל הראש, כולם. האם לא עדיף לכתוב מילים יפות שנעימות לכולם באוזן, ובדרך גם לשמור על הראש מחובר לגוף? אז וולה חושבת שלא. אסור לו לאומן לרצות, להעתיק, לעשות כמו אחרים, או לחכות את הקיים ולחזור על מה שנעשה, כי זה מצליח, ואוהבים את זה. כמו דוכני פלאפל ברחוב ראשי. ברגע שקם אחד, יקומו סביבו עוד עשרה שמוכרים בדיוק אותו דבר. היוצר נקרא לחדש, לכתוב את האמת מתוך תאומות נפשו ומצפונו. אנחנו מצטרפים היום למועדון מכובד, המונה למעלה משבע מאות סופרים ומשוררים ומתרגמים. כבוד גדול נפל בחלקנו. שורה נאה בקורות החיים להתפאר בה. אבל איתה אנחנו נוטלים על עצמנו את עולה של המחויבות, שהיא לא, לא פחותה משבועתם של בוגרי רפואה, שנשבעים את שבועת היפוקרטס, התחייבות של כל אחד ואחת מאיתנו, איש איש על פי הכישרון שהאל חנן אותו ואותה, סיפורת, שירה, עיון ותרגום, כל אחד בדרכו שלו, בין אם היא ברגישות המודעת לעצמה כמו של אגי משעול, בשפה הבוטה כמו של יונה וולך, בכתב מחאה של ארז ביטון, בפואטיקה נוסטלגית כמו של א' ב' יהושע, או בלשון קצנית וסטירית כמו יעקב שבתאי ואדגר קרת, זה לא משנה. העיקר ליצור, לשזור מילים ולברוא עולם רוח שמפעמת בו אמת פנימית בוערת. להיות חלק מקהילה שנושאת את דגל התרבות, כתיבה שתהיה מעיין נובע לרעיונות חדשים ולשינוי לטובה, שתהיה שופרה של החברה גם היא לא בהכרח הרבה לאוזן, לא אסתטית לשם עצמה, לא פופולרית, לא פופוליסטית, לא מגויסת ולא מתנחמדת, אבל אצילית ויפת רוח, שמכבדת את המילה הכתובה ואת הזולת שחושב אחרת ממנה. התחלתי עם ציפור אחת, בעצם שתיים, ואסיים בשלישית. אגדה של הנס כריסטיאן אנדרסן הדני, שתורגמה לעברית על ידי בינה אופק, אודות הזמיר של קיסר סין. והסיפור מספר שבגנים הנפלאים שבארמונו המפואר של קיסר סין, זימרו ציפורים, ציפורים, ועל כולם עלה בשירתו הזמיר. שירתו הנעימה את יומם של שומעה, ושמעה הגיעה לקיסר שביקש להביאה אליו. הוא קלע את הציפור בכלוב זהב והשרה לו, אך באומללות רבה. כי היא התגעגעה ליער ולחופש שלה לשיר מתי ולמי שהיא רוצה. יום אחד קיבל הקיסר מתנה. כלוב זהב ובו זמיר מכני משובץ אבנים טובות ששר כל מיני מנגינות. הקיסר אהב מאוד את הצעצוע החדש ומאס בזמיר. והוא שחרר אותו לחופשי. לאחר זמן מה המנגנון שהפעיל את הציפור הממוכנת נשבר. והקיסר שהיה אדם רגיש מאוד חלה בלי מוזיקה ונטה למות. או אז בא זמיר מרצונו החופשי אל חלון הקיסר ושריק ריק לו שיר נפלא שהשיב את נפשו. הקיסר החלים והבין שמוטב לתת לציפור המופלאה את חירותה. אנחנו המצטרפים החדשים שנכנסים אל היער, מתחייבים להשמיע את קולנו בכל רינה. מתחייבים להיות זמיר ולא ציפור. לא להיות החיקוי אלא לזמר זמירות מתוך כבוד למילה הכתובה. אך לא פחות מכך, מתוך אהבת היצירה, החמלה והחירות. תודה רבה. שמי נירה תובל, אני מכהנת כמנכ"לית אגודת הסופרים, נמצאת במשרדים מדי יום. נעדרו מכאן אדיבה גפן, שהיא יושבת ראש מכון גנזים, ודוקטור דורית זילברמן, שהיא בראש מערכת מאזניים. יש גם כמה גברים בכמה תפקידים באגודה. נמצאת כאן אלה, אתם אלה עקו מרגע שהם יראו אותך, זו הבחורה הצעירה והנחמדה שעונה לכם במשרד, תודה לך שהגעת, הנר שעל הזום, ושחר קרן שתכירו אותו כאן באירועים, תודה צביק הניר, תודה על הערב הזה ועל הכל, ודליס, תודה רבה לך, דליס. אחרינו כאמור יש ערב בסדרה שירה אל תוך הלילה על שיר של נלי זקש
ואתם מוזמנים כמובן להישאר. שיהיה לכם ערב טוב, סוף שבוע, ותשימו לב ללפיד שאתם לוקחים איתכם, כל אחד מכם, לפיד קטן של תרבות להאיר את החושך, כל אחד במקומות שהוא נמצא בו. תודה לכם.